שלום, אנחנו בחודש אדר שבו אנחנו רוצים לעבוד על שריר השמחה. איפה המשקולת שלי? רק רגע, בואו נרים ביחד. אנחנו הולכים לאמן את שריר מידת השמחה. אז היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו חשוב שגם קשור לפסח. חודש אדר, תמיד אנחנו כבר מתחילים להתכונן לפסח, כמעט כולם. ואם לא, זה בסדר, אז אפשר להתכונן מחשבתית. כתוב בכל עצב יהיה מותר, זאת אומרת העצבות היא נוצרת מכל מיני דברים מיותרים, חפצים מיותרים, מכתבים מיותרים, חומר מיותר שיש לנו בתוך הבית שלנו, במרחב המחיה שלנו. אני ממליצה לכם, מי שכבר מתחילה להתרגל לפסח, כתבתי את זה בספר שלי, מפתח פסח, הדרכה מאוד מאוד מעשית, איך אנחנו נפטרים, איך משחררים דברים, בואו נשחרר דברים. לפעמים יש לנו התקשרות רגשית לכל מיני חפצים, לכל מיני מחברות. וואי, המחברת הזאת מלפני לא יודעת כמה שנים, וכתוב בה כל מיני שטויות, בוא נזרוק את זה לפח, אוקיי? זאת אומרת, בוא נזרוק לפח דברים שאנחנו לא צריכים. אם זה ספרים, אם זה צעצועים של הילדים, אם זה בגדים, נתרום את זה, ניתן את זה לגמחים. נשחרר מאיתנו כמה שיותר מותרות, שהם לא מועילים לנו, כי למה זה? יש חוק רוחני, דבר ש... כל דבר פה במריאה הוא בא בשביל תכלית מסוים, בא לשרת אותך במשהו מסוים. זה כמו אוכל, אם את אוכלת יותר מדי, במקום שאוכל ייתן לך כוח, הוא לוקח ממך כוח. במקום שהחפצים ייתנו לך את מה שאת צריכה מהם, הם לוקחים ממך מקום, לוקחים ממך אנרגיה, לוקחים ממך זמן של לסדר, לנקות, לשים אותם במקום. אז לכן, הטיפ שלי היום, קחו, כשאתם עושות סדר פסח ממלא, תנסו לזרוק או להוציא או לתרוק כמה שיותר דברים שאתם לא משתמשות בהם. אם שנה שלמה לא השתמשתם במשהו, רוב הסיכויים שגם לא תשתמשו בזה בשנה הבאה. אם זה מעניין אתכם יותר להעמיק בזה וללמוד את זה יותר לעומק, למה אני נקשרת לדברים באופן רגשי, מה אני יכולה לעשות כדי להשתחרר מהם, אז אפשר להזמין את הספר שלי מפתח הפסח, ושם אני נותנת את הדרכה מעשית, פסח בפתח ואיך לא נהיה במתח, וגם הקבלת היציאת מצרים לנפש האדם, אבל פרקטית פשוט באמת להתכוונן למקום הזה, וגם על ידי מידת הביטחון שכל מה שאני אזדקק לו בוודאי אני אקבל, אני לא צריכה לשמור אצלי שום דבר שמיותר, אז בהצלחה שנזכה לשחרר גם מהלב וגם מהבית שלנו כל הדברים הכי הכי מיותרים, ונאמן לנו את שריר מידת השמחה בכל העצות והטיפים שנתתי לכם עד עכשיו. תכתבו לי תגובות, שאלות, בקשות, אני אשמח לראות את זה. אז יאללה, נתראה בסרטון הבא, באהבה גדולה שלכם, חווה שמילוביץ'.